גבירותיי ורבותיי, קבלו את הזוג הצ'י, רוני וגילי! בעוד שבתוך בית האח הגדול, הדיירים עדיין מעמידים פנים... אח שלי! ברשת אפשר לגלות עליהם פרטים מפתיעים, למשל שבני גולדשטיין, שהיה מוכר לנו בעיקר מהצד הפוליטי שלו... אנחנו במפלגת כלכלה, אני יודעת שהמדינה לא תפשיט אתכם. הוא בעצם בחור שאוהב לעשות שטויות עם הילדים שלו... קיסר, נחת לי ליד הבית! וגם יודע ליהנות מאשליה אופטית טובה. But watch this. It's awesome. It's not real. It's a flat piece of paper. דור דמרי, שהוצג לצופים כגולש די שטחי, שקורה מהרגע הזה והלאה, חרבו דרבו, קרחמה. התגלה כאחד שגם פועל למען איכות הסביבה, הוא וכמה חברים העלו לרשת סרטון שמציג את הזיהום בחופי הים. תלמידים רוצים לבוא ליהנות בים נקי, להירגע קצת, כל מה שהם עושים זה לשחות בזבל. גם לדורין סגול יש סרטון חבוי ברשת שמתעד אירוע גדול שערכה החנות שבבעלותה. ליאור סגול ודורין, 8 שנים אל החנות. מה שחושף כנראה שהכניסה שלה לבית האח הגדול נובעת גם ממניע עסקי שיווקי. כל אחד שלובש חליפה של ליאור סגול יכול להיראות דוגמן אמיתי. לכמה מהדיירים יש עבר בשואו ביזנס. גילי מיילי כבר חשף את כישרון החיקוי שלו בערוץ 24. אני לא שומע כבר ממך יותר כלום. אבל ברשת גילינו שהוא גם יודע לחכות דמויות אחרות שבאות מתחום הריאליטי. דבר ראשון, אני רוצה למסור לבגלה שלי, שאני מגלה, אני אוהב אותה, ואין מצב שהיא הולכת הביתה. אמא, איך אני פוטוגנית? הוא מתברר שגם לאבא שלו רוני יש לו מעט כישרון, במיוחד כשהוא פוגש בוזוקי. ברשת אפשר להתרשם גם מפועלה האומנותי של מירי חן כמפיקה ומנחה של אירועים בקניונים. ערב טוב לכם, כאן מירי חן, בגמר תחרות כוכב הבמה לשנת 2012, כאן בקניון לב חדרה ברחבה החיצונית. ולראות את הרגע שבו אולי לראשונה עלה במוחה הרעיון להירשם לאח הגדול. הרשת מספקת גם טעימה מיכולות המשחק של שלי ורוד. You're very bright, Mr. King. Hi, I'm Dr. Shelly Verod. I'm a sex therapist from the Institute for Advanced Study of Human Sexuality. וגם צוגה של יכולות השיווק שלה בסרטון הפרסומת שעשתה לגדג'ט מקורי שמציע לנשים לשדרג את חוויית המקלחת שלהן. Now there is a new easy and fun way to do it. The private jet. All you have to do is set the water temperature and the flow and your private jet is all set. מעניין לדעת אם היא הביאה את הגדג'ט הזה איתה לנווה אילן. Hey, it's very discreet and no one besides you will know it's there.